טוב, ההרצאה שלנו היום כמעט לא צריכה הקדמות, ואני באמת לא אקדים הרבה, אני אתן למציג שלנו לדבר בעד עצמו, אבל הנושא הוא גוגל, המקום שלו בעולמנו, גוגל כפלטפורמה לפרסום, לשיווק, והמציג הוא אור ליפשיץ מגוגל, האינדסטרי מנג'ר שלהם. אז אור, בבקשה, לבמה, תודה רבה. שלום, שומעים אותי ככה? אולי כל מי שיושב שם יבוא כדי שאני אוכל לראות אם אני אדבר, בואו. איך קוראים לך? בואו קדימה, חבר'ה, אני לא הולך ליצור. יאללה. בואו, אתם לא תראו כלום, לא תבינו כלום, בואו, תאמינו לי. אני אבחר לכם, אני אדבר על השלוש שורות הראשונות. אז מי שרוצה להישאר שם, שישאר. בסדר, חברים, אז יש לנו פחות או יותר שעה, משהו כזה. אני רוצה לנסות לדבר על דברים שמעניינים אתכם, ולכן תרגישו חופשי לשאול שאלות ולקחת את הכיוון, את השיחה הזאת למה שרלוונטי ומעניין אתכם. בגדול, אפשר לדבר על המון דברים. כמו שאתם יודעים, גוגל זה חברה ענקית, ואנחנו באמת נוגעים בהמון דברים, אבל כן הכוונה שלי לנסות לייצר לכם בשעה הזאת ערך. אז אני חושב שלפני הכל, יש לנו, זה לא יעבוד? טוב, אנחנו נעשה לפני זה. טוב, מדי פעם נלך לשם. לפני שאני אתחיל, מי מכיר את החבר הזה? מי אי פעם ראה אותו? אף אחד? צפרדק, איך קוראים לו? צפרדק? נראה לי. זה, נכון מאוד, זה גקו. גקו הוא אולי הפרזנטור הכי מפורסם בעולם. הרבה לפני ריאנה וכל פרזנטור שאתם מכירים מהיום, החבר הזה לדעתי, הוא אחד הדברים הכי מפורסמות גם בארה״ב, זה הפרזנטור של חברת הביטוח גייקו. גייקו זה חברת ביטוח אמריקאית, החברה הכי גדולה בעולם שמפרסמת בכלל, זה חברת ביטוח. והסיבה שאני מראה לכם אותו, ובכלל שואל אתכם, איך החבר הזה קשור לגוגל? איך לטאה פרזנטורית קשורה לגוגל? אז בואו נראה שנייה משהו ואז נדבר עליו. תעשה לנו פלי? זה מיקרון הכול. Don't thank me. Thank the savings. You can't skip this Geico ad because it's already over. Geico. 15 minutes could save you 50% or more on car insurance. וגם נוסע להבין איך זה קשור, אבל חיפה שצפתה בהרבה מאוד פרסים עולמיים, הפרסומת הכי טובה ב-2015, ואתה אומר אותו באמת, כאילו, מה שאנחנו לא נתקלים בו הרבה. תזכור שמה שאתה אומר פה זה פרסומת חברת ביטוח, אחת התעשיות הכי שמרניות וכבדות שיש. והפרסומת הזה ממשיך, הוא רץ ועושה עוד די הרבה זמן שמות על השולחן של המשפחה האמריקאית הזאת. הלוגו של החברה כל הזמן שם. וזה ממשיך. ומה שמעניין פרסומת שהמון אנשים בחרו לצפות בה, והם בחרו לצפות בה להרבה מאוד זמן. כמו שאתם עכשיו יושבים, אני רואה את העיניים שלכם על המסך, אתם לא, אתם, מה שנקרא, לא היחידים. זהו, אז אולי אני אציג את עצמי, שתבינו מי עומד מולכם, קוראים לי אור ליפשיץ, אני בגוגל ישראל כבר כמעט 3 שנים. לפני זה הייתי בחברת סטארט-אפ שנקראת סופרסוניק שנקנתה מאז ונמכרה. ולפני זה עשיתי תואר שני בארצות הברית, והייתי סגן מפקד טייסת בחיל האוויר. אני בתעשיית הפרסום בישראל פחות או יותר כבר כמעט 6-7 שנים, והיום בגוגל אני מנהל בעצם את כל העבודה והממשק מול הממשלה בעצם, חברות משרדי הממשלה שמפרסמים, עולם הטלקום, עולם הטיפוח, כל ה... נגיד... אסתי לאודר, לא ראייה של העולם, כל העולמות איפור, וטיפה ריטל. אז אני יחסית עובד עם רוב החברות בישראל, או חלק מאוד מאוד גדול מהחברות בישראל שמתעסקות בעולם השיווק והפרסום.
ובעצם היום, לא, אנחנו נחייבים שזה יעבוד עכשיו, אנחנו... אין שום מחבר שום נהנה. היום אני רוצה לדבר איתכם על שלושה דברים, ואחרי זה ניקח את זה למה שאתם רוצים. הדבר הראשון, נדבר טיפה על מה אנחנו עושים בגוגל. באים בבוקר, מה אנחנו עושים? הדבר השני זה ננסה להבין למה אנחנו עושים את זה, מה אנחנו בעצם מנסים להשיג, ואיך זה קשור לכל אחד מכם. והדבר האחרון אולי זה למה זה רלוונטי ומעניין אתכם. הבנתי שזה, נכון, החוג לתקשורת, אז ננסה טיפה לראות איך זה יכול לעזור לכם, ואני מקווה בחיים המקצועיים שלכם ובכיוון שלכם שתלכו אליי. אז אני מניח שכולכם שמעתם על גוגל וכולכם מכירים אותנו, בטח את הסרצ'בר שלנו, נכון? אחלה. אבל גוגל זה, יש לנו הרבה מאוד מוצרים, לא רק הסרצ'בר, יש לנו את יוטיוב, יכול להמשיך. חרוץ, תמלא את כולם, בסדר, ומאפס, וכרום, וג'ימל, מי משתמש בג'ימל פה דרך אגב? רק בהרמת יד. בסדר, היום בישראל חפש זה האימייל הכי נפוץ, ולדעתי כמעט 100% מהאוכלוסייה. בכלל בעולם הוא גם כן אחד המובילים, וגוגל טרנסלייט ועוד הרבה מאוד מוצרים, שמה שמשותף לכולם זה דבר אחד, וזה בעצם הסיבה שאנחנו קמים בבוקר, וזה מה שאנחנו מנסים לעשות. אנחנו מנסים לקחת מידע שמגיע בהרבה מאוד צורות ואופנים, לסדר אותו ולהנגיש אותו חזרה לציבור, לכם, לנו, לכולם בעצם. זה הוויז'ן של החברה, וזה בעצם הסיבה שאנחנו קמים בבוקר. המהנדסים שלנו, שזה בעצם רוב האנשים שעובדים לאנשי טכנולוגיה, ובכל אחד מהתחומים שראיתם, המטרה היא לקחת מידע, להפוך אותו לנגיש, שימושי, ולהנגיש אותו חזרה. אוקיי? ובואו ננסה טיפה להבין איך זה בא לידי ביטוי. מה זה אומר לך לקחת מידע ולסדר אותו? אז מידע יכול לבוא בהרבה מאוד אופנים, אני אקח שנייה דוגמה אחת. גוגל טרנדס, מישהו שמע על זה? אוקיי, אז אני לא יודע כמה מכם שמעו או עבדו, אבל כל מי שרוצה ללכת לעולמות האלה של שיווק, מחקר, עבודה עם קהלים, חייב להכיר את זה, אני מציע לכם גם להיכנס ולשחק פעם עם הפלטפורמה. בעצם מה שגוגל טרנדס עושה, היא פלטפורמה שהיא נקרא לה אולי הראי של החיפושים. כל פעם שמישהו מחפש משהו בסרצ' או שם נגיד מכללת נתניה, אז זה מידע, זה איזשהו סיגנל. בגוגל טרנדס אנחנו אוספים את כל הסיגנלים האלה, מסדרים אותם ומנגישים אותם חזרה. זה בעצם נקרא לזה הראי של החיפושים. ואם תחשבו על זה שנייה לעומק, אתם תבינו שהדבר הזה הוא קודם כל הוא דאטה מטורף, ויש לו פוטנציאל עסקי, חברתי, מחקרי עצום. זה בעצם אומר מה אנחנו כולנו מחפשים. ובעיניים שלנו של גוגל המידע הזה הוא לא שייך לנו, וככה זה הדרך שלנו להנגיש לו חזרה לציבור. אז אני סתם, הוצאתי היום בבוקר לפני שבאתי לפה, תן עוד קליק. דרך אגב, ככה זה נראה, שזה דזילואציה גרפית. אם לקחתי סתם את ברק אובמה, יריב קלינטון, דונלד טראמפ, הסתכלתי בארצות הברית, איך היה נראה כמות החיפושים האלה, מה היו המגמות, מה היו הטרנדים, מה עלה, מה ירד. בדרך כלל, רוב הדברים פה הם אינטואיטיביים, אתם יכולים לראות שנגיד דונלד טראמפ במונחים של חיפוש בארצות הברית היה כמעט אלמוני, עד שהוא הודיע שהוא רץ לנשיאות, ואתם יכולים לראות איך זה התנהג אחרי זה. כמות המידע שאפשר לקחת ומנתח על מותגים, על התנהגות צרכנית, אם אני עכשיו רוצה נגיד לפתוח איזשהו עסק בתחום מסוים, מעניין אותי לדעת כמה אנשים בכלל זה מעניין אותם בישראל, אולי אפילו בנתניה, כי אני רוצה שהמקום החנות שלי תהיה שכונתי. זה דרך טובה לקחת, להסתכל ולהשוות. אז אני שנייה חוזר אחורנית, אמרנו לקחת מידע, לסדר אותו ולהנגיש אותו. זו דוגמה מצוינת לאיך לוקחים מידע, במקרה הזה זה חיפושים, מסדרים ומנגישים. ואנחנו עושים את זה לאורך כל הדברים שאנחנו עושים, בעצם כל המוצרים שלנו, ואני אגע אחרי זה טיפה באוטו, האוטונומי, אם יהיה לנו זמן לדבר על לוויינים ועל משקפיים ועל כל הדברים שיש, שאנחנו עושים, אבל כולם יש להם מחנה משותף אחד. ותמיד כשאנחנו בוחרים או מחליטים לקחת פרויקט ולעבוד עליו, זה רק פרויקטים שעונים על מה שאמרתי. זה לא טריוויאלי שחברה עסקית, שגוף עסקי, בוחר את הפרויקטים שלו לא תמיד לפי הדבר הכי כלכלי. אנחנו תמיד מתחילים מהמישן שלנו, זה מה שסיפרתי עליו. ועכשיו, אחרי שהדברים האלה בעצם עומדים בחזון שלנו, אנחנו יורדים שלב אחד למטה ומסתכלים על איך אנחנו רוצים לעשות. ואני אנסה להדגים חלק מהעקרונות האלה, זה בעצם העקרונות של איך אנחנו ניגשים לפרויקטים אצלנו, ככה מהנדסים עובדים, שהם באים לפתור בעיה, שבאים לצורך העניין לייצר את הג'ימל הבא, ככה מסתכלים, זה שונה מאוד מחברות אחרות. ואני אנסה להדגים אולי את הקונספט, שני קונספטים או שלושה קונספטים, דרך מוצרים שלנו, שתבין טיפה על מה אני מדבר. הדבר הראשון שהוא הכי חשוב לנו, זה to focus on the user. זה לקחת את היוזרים
ולשים אותם במרכז. הסיבה שאנחנו עושים את זה היא כי אנחנו מאמינים שאם אנחנו נעשה משהו שיהיה ממש ממש טוב, אז כולכם תשתמשו בו. ואם, או כולנו נשתמש בו. ואם כולנו נשתמש בו, אז הדבר הזה יעבוד ויתפוס. ובעצם אנחנו רוצים שהמוצרים שלנו יהיו תמיד מוכרנים. והכל התחיל דרך אגב באזור 95, שגוגל נוסדה, אז לארי וסרגי, שני המייסדים, תרבות המשפט הזה, focus on the user or the rest will follow. לפעמים המודל הכלכלי לא ברור, בטח נגיד אם אתם שמעתם על המכונית האוטונומית וניגע באחרי זה, עוד לא ברור איך דבר כזה יכול לעשות כסף אם בכלל. אבל מה שכן ברור זה שאם זה יהיה טוב ואנשים ישתמשו, אז אנחנו כבר נדע מה לעשות עם זה. אז בואו נראה עוד דוגמה נגיד למה אני קורא בעצם focus on the user. התחלתי קודם, דיברתי בעצם על search, על מנוע החיפוש שלנו. אז אני אגלה לכם אולי סוד או לא סוד, אבל מנוע החיפוש של גוגל לא היה המוצר הראשון בשוק, והוא גם בזמנו לא היה המוצר הכי מתקדם אותו בשוק. מה שהבדיל אותו ממנועי חיפוש אחרים, זה הפונקציונליות שלו וההסתכלות שלו עלינו בתור משתמשים, בעצם במרכז, כאנשים שהולכים להשתמש בזה. יותר מנצחי. הרבה יותר מהרבה דברים אחרים, אבל מה שאנשים לא תמיד מבינים, תראו, הדבר הזה זה הדבר כנראה הכי אינטואיטיבי בשוק שיש. אני אקח את סבתא שלי ואגיד לה, בבקשה, מה זה? איך משתמשים בזה? אם היה לא תלמד. כל מה שצריך לעשות זה לרשום משהו. אתה יכול לרשום בעברית, אנגלית, שגיאות כתיב, ג'יבריש, וללחוץ על כפתור אחד. פשוט מאוד, לאנשים שקצת מבינים ב-UI, ב-User Interface או ב-User Experience, זה כנראה אחד המוצרים הכי טובים שיש. הוא יודע איפה אתם, מה מעניין אתכם, וכל מה שהוא מנסה לעשות זה לתת לכם את התוצאה שהכי רלוונטית לכם בזמן שאתם מחפשים אותה. אם אני היום אהיה במדריד לחפש משחק של ריאל מדריד, ונרשום ריאל מדריד, הוא ישלים לי את התוצאה שנראית לו רלוונטית ומעניינת עבורי בתור יוזר ספציפי שנמצא במקום ספציפי. אוקיי? על זה המהנדסים שלנו עובדים כל הזמן. עכשיו תסתכלו את ההבדל, אם אנחנו נראה עוד שני קליקים, קליק קדימה, ההבדל בין מה שאנחנו בתור אלה שמפתחים את המוצר חווים לבין מה שאתם חווים, הוא עצום. כמות האנשים שעובדים על זה היא עצומה. הבקאנד, כמובן הפרונטאנד, מה שאתם רואים זה כפתור אחד בשורה אחת. אבל כדי שזה תמיד יהיה רלוונטי ומתעדכן וטוב, כדי שאתם תמיד תחזרו להשתמש במקום הזה, המוצר חייב להיות מותאם לכם. והפער הזה בין הפרונטאנד לבקאנד, בין הפשטות לבין המורכבות, הוא בעצם מה שהופך את המנוע הזה לבעצם המנוע הכי טוב בעולם. אז דיברנו פה על עיקרון אחד שנקרא focus on the user. איך לוקחים משהו ושמים את היוזר במרכז, איך בעצם אנחנו נוכל את כל הכאב ראש מאחורי הקלעים, כדי שאתם בתור משתמשים תקבלו חוויית משתמש מאוד מאוד נקייה וטובה. הדבר הבא, אולי אני לא אגע בעוד דוגמאות על דרך המחשבה שלנו, כי אני כן רוצה טיפה גם לדבר איתכם על עולמות מה שאתם חווים ביום יום, אבל אני כן רוצה פשוט להבין שאנחנו תמיד נכנסים פרויקטים שיש להם אימפקט עצום. לא מעניין אותנו לעשות דברים קטנים. מעניין אותנו לעשות רק דברים שיש להם השפעה מאוד מאוד גדולה, ואנחנו קוראים לזה think big, start small. כל רעיון כזה גדול תמיד מתחיל במשהו מאוד מאוד אולי איזה בטא קטנה, או איזשהו מוצר שמישהו חשב עליו. ובואו נעשה גם את הקונספט הזה להבין דרך דוגמה. מישהו מכיר את התאריך הזה במקרה? מה זה? אמרתי, אני לא מדבר עם מי שיושב בסוף. מה שורה הזאת? יום לפני הולדת יש. לא. אז בואו עושים את זה. זה דרך אגב, הסרטון הראשון שעלה ליוטיוב. לא יודע אם זה לכם פעם לראות אותו. הסרטון הראשון שמישהו העלה... Alright, so here we are, one of the elephants. Cool thing about these guys is that they have really, really, really long trunks, and that's cool. And that's pretty much all there is to say. That's all we have to say. Okay, סרטון שנראה על פניו, די דבילי, לא ברור עוד בכלל למי זה פונה, מה זה פונה, וזה הסרטון הראשון שעלה הפלטפורמה, שהיא רק נולדה והתחילה להפשיל. שגוגל דרך אגב רכשו את יוטיוב, הוא היה סטארט-אפ מאוד מאוד קטן, עוד לא היה ברור בכלל מה זה וידאו. איך וידאו יכול להיות משהו רלוונטי, גם אנשים יצפו בוידאו באינטרנט, אני אסביר לכם, זה היה 2004 כזה. האם בכלל יש פה מודל כלכלי, האם בכלל מישהו רוצה לפרסם איפשהו? היום לכם זה נראה כאילו לא הגיוני,
לא היה פעם וידאו באינטרנט. הפלטפורמות לא תמכו את זה, הטכנולוגיות לא תמכה את זה, זה היה הסרטון הראשון. ואם נתקדם, תראו שזה בעצם המספר הצפיות לסרטון הכי נצפה ביוטיוב, מי שרוצה לנחש מהו? גנדם סטייל, נכון. אז 2.5 מיליארד צפיות. כמה אנשים יש בעולם היום? בערך 7 מיליארד. 2.5 מיליארד צפיות. מיליארד. 2.5 מיליארד צפיות. לסרטון, זה מספר עוד פעם, שדיברנו על Think Big Start Small, עוד לא היה ברור בכלל שאפשר להגיע למספרים האלה. וסייקרון, נכון? לחבר מגן יפטייל, רק תחשבו על הערוץ הפצה העצום הזה, שהביא בעצם יוצר קוריאני בארצות הברית, ל2.5 מיליארד אנשים. בואו נתקדם, זה בעצם, זה הערוץ הפצה. זה צפייה, לאו דווקא אנשים. אתה נצפה בזה פעמיים, זה שתי צפיות. לא, אז יש פה, מה שנקרא, 2.5 מיליארד devices. לא ניכנס פה להבדלים בין יוניק לבין צפייה לבין בן אדם. זה נכון, אם אתה תראה את זה מהפלאפון שלך, ואחרי זה מהמחשב שלך בבית, ואחרי זה מעוד מקום, זה יספור אותם. אבל אני לא רוצה שנייה להיכנס על הלוגית הצפיות, כי זה פחות האישו, אבל יש פה בהחלט הבחנה בין בני אדם לבין צפיות. סך הכל, כאילו, אני רוצה שנייה להבין את הגודל שדיברתי על Think Big, 50 שנים עולות לפלטפורמה כל יום. זאת אומרת, בן אדם שרוצה לשבת ולראות את כל הצפיות, את כל התוכן שעלה היום ליוטיוב, צריך לשבת 50 שנה. יום אחד, אם נסתכל, מהיום ב-8 בבוקר, עד מחר ב-8 בבוקר, את רוצה לראות את כל מה שעלה, 50 שנה זה ייקח לכם. זה כמות תוכן שהיא עצומה, ויש שם הכל. יש שם הכל מהכל, כאילו יש מאיך לתקן מזגן, ומוזיקה, ו... תוכניות ובלוגרים והכל. אתה יכול למצוא שם בעצם הכל וכמעט בכל השפות. ואחד הדברים שכאילו משלים, שאני בטח לא צריך לספר לכם, שפחות ופחות אנשים הולכים לטלוויזיה, מה שנקרא הטלוויזיה המסורתית. רואים הרבה יותר VOD, הרבה יותר צפייה דרך מכשירים חכמים, אבל העובדה הזאת שאנשים בעצם יושבים ורואים משהו בגלל שהוא שם, היא הולכת ונעלמת, וזה חלק מהקונספט שבעצם היום עוזר ליוטיוב להיות פלטפורמה שמובילה. אז דיברנו על Think Big Start Small, הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו זה איך אתה בוחר פרויקטים שהם בעצם משנים, שיש להם משמעות. ואני גם את זה אנסה להדגים אולי בדוגמה אחת, שאני חושב שתעניין אתכם. אז אני לא יודע אם שמעתם את זה משהו פעם על גוגל אקס, אבל גוגל אקס זה לצורך העניין מעבדה בתוך גוגל, נקרא לזה ככה, שבעצם מנסה לייצר דברים שהם... הטכנולוגיה של עוד 10 שנים, 20 שנה. בוא נגיד, אם לנו יש בטריה בפלאפון, שמספיקה נגיד ל-20 שעות, אז הרבה מאוד אנשים בעולם, גם אצלנו, מנסים לקחת את הבטריה הזאת ולראות איך היא תספיק ל-22 שעות, 24 שעות, 30 שעות, ולשפר את מה שקיים בדרך הזאת. אם אני צריך להסביר מה עושים בגוגל אקס, בגוגל אקס באים ואומרים, רגע, אולי הפלאפון בכלל לא צריך בטריה, אולי אפשר לשים שם משהו אחר שיספיק לשנה. אוקיי? זה לחשוב על דברים בצורה אחרת לגמרי. יושבים שם מדענים מהרבה מאוד תחומים שהם לא דווקא התחומים המסורתיים שאנחנו מכירים, ומנסים לפתור בעיות בצורה אחרת. זה מה שהביא אותם דרך אגב לפני כמעט יותר מ10 שנים כבר לחשוב על הפרויקט של המכונית האוטונומית, שאנחנו אתם מכירים אותה רק לפני שבועיים הודיעו, שהיא יוצאת מגוגל ומשנה טיפה את המבנה הארגוני שלה. אבל חשוב להבין, אם דיברנו על לארגן מידע, תראו, זו הייתה המקרה של הכל. אז במקרה הזה של האוטו-אוטונומי, המידע הוא איך אנחנו נוסעים, לאן אנחנו נוסעים, כבישים, התנהגויות של אנשים על הכביש. אם דיברנו על לחשוב בגדול, אז היום יש בסך הכל 4 או 5 מכוניות כאלה שנוסעות במאונטן ויו, בקמפוס שלנו. אני לא רוצה להתחייב לכלום, אבל אני יכול לשער שעוד בחיים של כולנו אתם תזכו לראות את הדברים האלה נוסעים ברחובות. מה שעוצר את זה היום בעצם זה הרגולציה, לא הטכנולוגיה. הטכנולוגיה כבר כמעט שאלה לחמדין. סתם, סרטון שיכול טיפה להראות, זה לא דמו. מה שאנחנו רואים פה אחרי זה לא דמו. זה לא שמישהו עשה מזה בכאילו. זה האוטו, הוא נוסע ככה. בואו נרוץ, ננסה, נראה אותו קצת. We spend so much of our lives driving from place to place. I'm just gonna stop. Just right here. Yes! Save us a seat. Shh.
Shouldn't it be easier and safer to get where we want to go? Since 2009, our team at Google has been developing fully self-driving technology and testing it on real city streets every single day. Until, after more than a million miles, we were ready to take a big step forward. In 2015, we completed the world's first truly driverless ride on public roads. Just a person in a car, no steering wheel, no pedals, navigating everyday traffic. Well, I've never been in Austin, Texas. Now I'm driving in Austin, Texas. Segment of my life was cut away when my vision failed, and a self-driving car would give me a huge part of my life back. This is just the beginning. We're looking ahead to a new way, a better way for everyone. דיברנו על לסדר מידע ועל איך הטכנולוגיה יכולה לשפר את החיים של כולם. תחשבו, צריך לקחת ילדים לחוגים, כי הם יכולים לנסוע לבד, ואתה בכלל לא צריך להחזיק אוטו, או כמה תאונות דרכים זה יכול לחסוך, כי המכוניות האלה יודעות מתי אדום, מתי מגיע אוטו. אני לא יודע, הם הורידו אותה. מה זה, עוד פעם? אתמול זה עבר באדום. הורידו אותה, הורידו בחדשות. קודם כל, בחדשות אומרים הרבה דברים, אני, אם אתם רוצים את ההצעה העדותית שלי, אני, למה שאומרים בחדשות, זה קודם כל לא מקשיב. טוב, בן אדם ששמע הרבה כותרות. זה לא עבר באור אדום? לא, זה עבר באור אדום או לא, אבל אני חושב שזה, הנקודה היא לא אם האוטו עבר באור אדום, הנקודה היא כמה יכול להיות כל יום עובד באור אדום, והאם אנחנו יכולים לשפר את הבטיחות שלנו. כאילו, אני מגיע מעולם התעופה. היום אני לא יכול לחשוב על מטוס שיטוס בלי טייס אוטומטי. זה משהו שהוא לא נתפס. והיום אנחנו כולם עושים באוטו שאין בו בעצם שום, או רק היום מתחילות להגיע למערכות אוטומטיות. הדבר הזה בוודאות ישנה את איך שאנחנו תופסים נהיגה בעוד 10 שנים בוודאות. עכשיו, הטכנולוגיה היא קיימת, היא כבר שם. ברור שיש תאונות והדברים הם לא מושלמים, ויש הרבה דברים שעוד השתפרו. אבל אם אתם רוצים שנייה להבין לאן העולם הולך, אז העולם לא הולך לזה שהאוטו מחר עבר באדום. העולם הולך לנהיגה אוטונומית או סמי-אוטונומית, זה עוד לא ברור, אבל לאחד משני הכיוונים האלה. ואם אנחנו מסתכלים על בגדול, אז זאת התמונה. זהו, אז טיפה נגענו בשלושה דברים בעצם. מה אנחנו עושים, למה אנחנו עושים את זה, וניסיתי להראות לכם גם איך טיפה אנחנו מסתכלים על פרויקטים. דיברנו על לחשוב בגדול, דיברנו על לנסות לעשות את הדברים שבאמת ישנו ויהיו משמעותיים, ודיברנו על לשים את היוזר אותנו במרכז. עכשיו, בגלל שאנחנו פה באמת נמצאים ומדברים על תקשורת, ומדברים על פרסום, ומדברים על טכנולוגיות ופרסום, אז השאלה שלנו בעצם איך כל זה רלוונטי ואיך כל זה קשור לפרסום. האמת זו לא הייתה שאלה רטורית. מישהו יש לו שרוצה לנסות לחש? ככה אתם תמיד שמעבירים? אז אני אגיד לכם ככה, אני לא יודע עוד פעם, בטווח גילאי, אבל לא יודע אתם זוכרים לפני בערך נגיד 15 שנה, שהיינו רוצים לגלוש באינטרנט, היינו מתחברים, היה כזה מחשב, מסליל לעוד מחשב, אתה לוחץ עליו, זה טו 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 טו, מתחבר, נכון? כן? לא? מי חייב בתקופה הזאת? היינו מתחברים בעצם לאינטרנט. והיום בעצם זה כבר לא קורה, אנחנו כולם יושבים עם סמארטפונים ואנחנו כל הזמן מחוברים. אין את האקט הזה של להתחבר, אנחנו עולים אונליין. וגם קצת הגיבורים של העולמות האלה, של העולמות של הפרסום, של העולמות של נקרא לזה, איפה שאנשים הולכים, גם טיפה השתנו. זה כבר לא אותם אנשים שישבו בחליפות במדיסון אבניו,
המשרדי פרסום הכבדים של פעם, שהיו יוצאים עם איזשהו רעיון, עם איזשהו סלוגן, ועכשיו היו, שהיא מדיה אחת, נותנים את זה לכולם. העולם טיפה השתנה. מרק צוקרברי וסרגיי, ואנחנו רואים את זה בהמון המון חברות טכנולוגיה שנכנסו לעולמות האלה של שיווק ופרסום. ובעצם הסיבה העיקרית היא היכולת לקחת מידע, לסדר אותו, להבין אותו ולהשתמש בו. ועבורנו זה מנוע כלכלי מאוד מאוד גדול, בעצם למנוע את המכונית ואת הג'ימל ואת כל מה שאתם משתמשים בו. תחשבו על זה, כולכן הרמת את היד קודם ששאלתי למי ג'ימל. אני שאלתי, מי משלם על הג'ימל שלו? כן? האוניברסיטה, אני מניח. תכסו נוסף. המוצרים שלנו הם כאלה שעבור היוזרים הם כמעט תמיד בחינם. אני לא מדבר על דברים ספציפיים, אבל אני אומר באופן כללי. הדרך שלנו בעצם לממן את כל הדבר הזה היא בעצם דרך הדאטה. לקחת את המידע הזה ולהשתמש בו, ועכשיו בעצם לייצר עוד פעם חוויה יותר טובה ותוצאות יותר טובות בעזרת אותו דאטה. ובואו נעשה טיפה להבין את זה, ואז גם נראה איפה זה פוגש אתכם ביומיום שלכם. אז לגוגל היום יש דרך 7 או 8 פלטפורמות שחצו את המיליארד משתמשים. דיברנו קודם על צפיות, אנשים, זה עכשיו על משתמשים, על אנשים. הדבר הזה הוא דאטה. כי אם ניקח יום בחיים שלכם, אז הדבר הראשון שאתם עושים בבוקר, מה זה? פעם היום לצרצח שאלה, והיום זה לפתוח את הפלאפון. ולהיכנס לוואטסאפ, ואחרי זה לפייסבוק, ואחרי זה להרבה מאוד מקומות. הרבה מאוד מהמקומות האלה הם מקומות שהם של גוגל. ובעצם זה מאפשר לנו להבין טוב מאוד, לא מה אתם ספציפית, אלא מה קהלים, מה מעניין אותם, איך הם מתנהגים, מה הם רוצים. וזה מידע שהוא מידע מאוד מאוד חשוב בעולמות של שיווק ובעולמות של פרסום. אז אם נסתכל על יום רגיל שבו בן אדם רוצה לצפות במשהו, ומחפש משהו, ומוריד משהו באפליקציות, וקונה משהו, אם הוא גר בחו"ל, ואחרי זה מחפש עוד משהו, כל הנקודות האלה שאנחנו פוגשים יכולות לספר לנו בעצם סיפור ולעזור לתת לכם תוצאות יותר טובות, ולתת לנו את מה שאנחנו צריכים, מה שאנחנו מחפשים. ובואו ננסה עוד דוגמאות, לא נראה את הסרט הזה. אבל אנחנו קוראים לזה מרקטינג in a big data world. תחשבו כמה מידע יש, ועדיין איך אתה הופך אותו ולוקח אותו ומסדר אותו כדי לתת את התוצאות הרלוונטיות. אותי תמיד מצחיק כשאני מקבל פרסומת לשמפו. כי אני אומר, כאילו מישהו עכשיו לקח את הכסף שלו, וזרק אותו. הוא פשוט זרק אותו, אני לא משתמש בשמפו כבר לדעתי 10 שנים. או פרסומת למגן תחתון. אבל אני מאוד מאוד אוהב לקבל דברים שהם קשורים ורלוונטיים אליי. אם אני עכשיו הולך לטוס לאנשהו, ופתאום קיבלתי פרסומת על יד באותו מקום, אני אומר, אוקיי, זה כבר רלוונטי, זה כבר מעניין, בוא נראה מה זה. או אם אני מחפש לקנות אוטו, ועכשיו אני מקבל, זה יכול להיות גם בגוגל וגם בכלל, מאמר שמסביר לי על מכוניות, זה כבר משהו אחר. והיכולת הזאת לקחת את הביג דאטה, ונדבר טיפה גם על משין לרנינג, אני לא יודע אם יצא לכם לשמוע את ה... זה עכשיו באזוורד מאוד מאוד גדול, משין לרנינג, אבל בואו נעשה טיפה להבין גם כן מה זה ואיך זה משתלב, ועכשיו נעטוף את הכל באמת באיזשהו מוצר כדי להדגים את זה. אז אנחנו כאנשי שיווק, יש לנו הרבה מאוד הנחות. אנחנו מכירים מאוד מאוד טוב את הקהל שלנו, אני תמיד אוהב לשבת עם מנהלי שיווק, כי הם יודעים בדיוק להגיד לך מי הבריף ומי הקהל שלהם ומה הם רוצים. אבל יש לנו עוד משהו מאוד מעניין, אנחנו גם יודעים מה קורה בפועל. יש לנו מערכת שנקראת אנליטיקס, ואנחנו באים ויודעים, לצורך העניין, מי עשה מה, מי קנה, מי נכנס, כמה זמן הוא היה באתר, מה הוא קרה באתר. ופתאום אתה רואה שאנחנו לא כל כך מכירים טוב את הקהל שלנו. אני עובד עם עולמות האיפור. יש תמיד לקבל, הבריף של עולמות האיפור הוא מאוד פשוט. נשים, 18, 16, עד 50. זה טוב. מה שהגדרתם את הקהל ליד, ואתם יודעים, ואז אתה מסתכל באתר, מי קונה? גם גברים קונים? גם גברים מסתכלים על איפור? וואלה, אז אולי אנחנו צריכים גם להשקיע בקהל הזה? והקונספט הזה שבו אנחנו אומרים שספורט זה משהו גברי. אם אני עכשיו רוצה לפרסם משחק, או... זה לילדים, רק ילדים משחקים. ובטח שנשים הן תמיד קונות את הדברים לבית, ורק גברים, נכון? זה איזה שם הנחות, שהן נראות לנו הגיוניות. אבל אנחנו באים ומגלים
ש-60% מהאנשים שקונים את האוטו בכלל בסוף מקבלות את ההחלטה עם האישה. ומה שאני אומר זה נתונים שאנחנו רואים מאנליטיקס, זה לא השערות. דיברנו על ביג דאטה, דיברנו על משין לרנינג. משין לרנינג זה יכולת לתת למכונה בעצם להסיק את המסקנות עבורנו. בעולם שיש בו הרבה מאוד משתנים, אנחנו מגלים שדווקא המכונות עושות עבודה יותר טובה. הדוגמה הכי יפה זה משחק שח נגיד, שיש בו הרבה מאוד צעדים והרבה מאוד אופציות. המכונות יודעות ללמוד את המשחק הזה הרבה יותר מהר, גם בלי להבין את החוקים. אנחנו שמים מכונה, אומרים לה, רק תסתכלי על המשחק. לא מסבירים לה איך עובד המשחק. ומהר מאוד, כי הפאטרנים חוזרים על עצמם, והדברים חוזרים על עצמם, אנחנו מצליחים להגיע לתוצאות הרבה הרבה יותר טובות ממה שאנחנו כבני אדם היינו עושים. וכמובן שחלק מאוד גדול מהאנשים שמשחקים משחקים הם מעל גיל 35. זה בטח, בטח בספורט. אז זה דוגמאות, הוצאתי את הנתונים האלה מקמפיינים אמיתיים שאנחנו רואים. ופתאום הבריף, או התחושה שאנחנו יודעים את הקהל ומבינים מי הקהל שלנו, קצת משתנה. כי אנחנו מורכבים מהרבה מאוד רבדים שקשה מאוד להגדיר אותם היום. בטח ככל שאנחנו הולכים ומסתכלים על קהל צעיר יותר. ואנשים, הם, פתאום אנחנו מבינים איפה הם הולכים לטייל, ולאן הם נוסעים, ומה מעניין אותם, ומה הם קראו. ולמה הם קראו לזה, ומה הם ראו. ואז אתה יכול להפסיק להסתכל על קהלים ולהתחיל להסתכל בצורה הרבה יותר ממוקדת. אני לא רוצה להרחיב בנושא, אני כן רוצה לדבר איתכם עכשיו כדי לחבר את זה באמת לעולמות של מוצרים, כי אני לא יודע אם אתם הולכים לעבוד בתחומים, אבל אין שני דברים שאני חושב ששווה שתכירו, אתם גם פוגשים אותם כל יום. זה, נגיד, נקרא להם המוצרים הכי גדולים שלנו, מתבססים על הטכנולוגיה שדיברתי עליה קודם, על machine learning, זאת אומרת, איך אתה נותן למכונה להבין, להסיק מסקנות ולתת ביצועים יותר טובים. והדבר השני, זה באמת על היכולת לקחת דאטה ולעבד אותו. ואני רוצה שתשימו לב לעוד דבר. גם כשאני אציג את המוצרים, מדבר תכף נגיד על AdWords, למרות שאנחנו מדברים פה על מוצר עסקי, שהמטרה שלו היא להכניס כמה שיותר value למפרסם ולגוגל, אנחנו עדיין שמרנו על כל מה שאנחנו שמנו בחזון, שזה מידע ולסדר אותו, והדבר השני זה לשים את היוזרים במרכז. אז AdWords זה מערכת שבעצם מדברת על חיפוש, כולכם מחפשים כל הזמן, נכון? ומקבלים תוצאות. אני עשיתי היום חיפוש בבוקר, אני מודיע תקשורת, אתם יכולים לראות מה קיבלתי. קיבלתי 4 מודעות, שהראשונה הייתה של תואר ראשון בנתניה, וככה זה באמת יצא, ועוד מקומות. ואחרי זה תוצאות אורגניות. אז מה אנחנו רואים פה בעצם? אנחנו רואים את החיפוש שעשיתי, שזה ה-search box. אחרי זה אנחנו רואים תוצאות ממומנות, ותכף נדבר מה זה אומר תוצאה ממומנת, ואיך מחליטים מי יש שם וכמה זה עולה. ודבר הבא, אנחנו רואים את התוצאות האורגניות. תוצאות האורגניות, בואו נתחיל איתן, כי זה הכי פשוט להבין. האלגוריתם של גוגל יושב, קורא את כל האינטרנט, ומנסה להבין מה הכי רלוונטי למה שמישהו רשם שם. אז אם אני רשמתי לימודי תקשורת, הוא היום מבין שהתוצאה הכי רלוונטית ללימודי תקשורת עבורי זה התוצאה הזאת. אני אפילו לא מצליח לקרוא מה זה, אבל זה כנראה אחת המכללות. אין שום דרך להשפיע על התוצאה הזאת. זאת אומרת, גם אם יבוא אליי מפרסם מסוים או אדם מסוים, אני רוצה להיות שם, זה משהו שהוא אורגני לחלוטין. המערכת מייצרת את התוצאות, יש דרך להיות שם, אתה צריך להיות רלוונטי. ארבע תוצאות למעלה שאנחנו רואים, בדרך כלל אין ארבע, בדרך כלל יש טיפה פחות, אבל כנראה שהתחום הזה הוא תחום סופר סופר תחרותי, בטח בעונה הזאת, לא יודע, יש עכשיו הגשות או משהו כזה, מתחילים. זה תוצאות ממומנות, וגם התוצאות הממומנות הן חייבות להיות רלוונטיות. זאת אומרת, אם אני בית ספר לרפואה ואני רוצה לקדם לימודי רפואה ולהיות שם, אני יכול לעשות את זה. אני יכול להכניס את עצמי פה, וכמו שאם מישהו מחפש, נגיד נקרא, איזשהו בוסם, אני יכול להציג לו בוסם אחר. אבל ברור שזה יהיה פחות רלוונטי מהחיפוש של מה שהוא חיפש. אם מישהו חיפש משהו ספציפי ואני אראה לו משהו אחר, זה פחות רלוונטי עבורו. אז איך אנחנו מחליטים מה יהיה שם? איך מוכנת הסדר? לכם זה נראה אולי משהו פשוט, אבל עבור בעל עסק, עבור חברה בישראל, זה מאוד מאוד חשוב. אם הם לא נמצאים שם, זה כסף. זה עבורם, זה ערוץ מחירה מבחינתם. יש לזה משמעות כלכלית מאוד מאוד גדולה. אני מקווה שאתם כאילו מצליחים להבין את החרדה. אני יכול להגיד לכם שאם עבור מפרסם שלא מופיע שם, אני אקבל טלפון על בסיס, כאילו אם הוא לא... זה טלפון, אנחנו לא נמצאים שם, מה, איך זה יכול להיות?
אז בואו ננסה להבין איך זה עובד. איך מחליטים מי יהיה שם? עוד דבר שחשוב להגיד, התוצאות המעונות, אף אחד לא משלם עליהם, אלא אם כן מישהו לחץ עליהם. זאת אומרת, אם עכשיו לא לחצתי, אז אף אחד לא משלם. אין פה שום טרנזקציה של כסף. אני אסביר ממש ממש ב-high level את המנגנון, ואם לא תבינו, אז פשוט תקראו על זה. הכל זמין ומאוד מאוד פתוח וברור. אבל הדבר הזה נקרא ad rank. אנחנו בעצם מחליטים מה הרנק שהמודעה תקבל. יש פה עכשיו נגיד 4 רנקים, 1, 2, 3, 4. ובואו ניקח איזשהו מקרה דמיוני שבו מפרסם, רוצה לפרסם, אני עכשיו בוחר נעליים ואני חברת נייק, ואני רוצה שכל פעם שמישהו מחפש את המילה נעליים, הנעליים שלי יופיעו ראשונות. אז אני בא בעצם, ואני רוצה להחליט כמה כסף אני מוכן לשלם על קליק שמה, על הלחיצה הזאת. שמישהו ילחץ ויגיע לי כמה כסף זה שווה לי. זה שאלה בפני עצמה שמתחבטים איתה הרבה מאוד אנשים. אם אני אתר מחר, מה הוא עושה אחרי שהוא לחץ, אבל בוא נגיד שיש לי איזשהו סכום, שאני יודע שעשיתי את השיעורי בית שלי והגעתי למסקנה שקליק שווה לי X כסף. הדבר הזה נקרא CPCD, Cost Per Click. כמה אני מוכן לשלם בשביל להיות שם? האם מי ששילם הכי הרבה יהיה ראשון? מה אתם חושבים? מי חושב שכן? אם חברת נייק באה עכשיו ואומרת, אני רוצה לפרסם את הנעליים שלי על המודעות של חברת אסטי לאודר. כל פעם שמישהו מחפש בושם של אסטי לאודר, אני רוצה שיהיה לו נעליים נייק. הם יכולים או לא יכולים? אבל אם הם יכולים להציע מיליון דולר. שווה לנו, אנחנו עושים חברה כלכלית, לא? כן או לא? לא. התשובה היא לא. התשובה היא לא. תיאורטית, הוא יכול. בפועל, זה מאוד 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 קשה ומאוד מאוד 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 יקר. ובואו ננסה להבין למה. אבל גם עובד בצורה פשוטה, אמרתי, אתה מחליט כמה אתה מוכן לשלם. אז בואו נגיד, תיאורטית, שחברת נייק החליטה שהיא מוכנה לשלם מיליון דולר בשביל להיות בנקודה הזאת. אנחנו לוקחים את הסכום שהיא אמרה ומכפילים אותו בערך שנקרא quality score. quality score זה מספר שהמערכת, עוד פעם האלגוריתם שלנו, נותן לכל מודעה. כל מודעה שעולה, יש לה quality score. והכל התסגור נגזר מהרבה מאוד תכונות. הוא נגזר מרלוונטיות. כמה מודעה רלוונטית? אם מישהו חיפש נייק ואני מראה לו נעלי ריבוק, אתה רלוונטי X. אם מישהו חיפש נייק ואתה מראה לו בושם, אתה רלוונטי X חלקי 200. זה שם ההבנה. אז דיברנו על רלוונטיות. עוד דבר, בוא נראה שנייה, האם אנשים שחיפשו את זה לחצו? כי אם הראיתי לאנשים, חיפשו נייק והראיתי להם בושם, ואף אחד לא לחץ. זאת אומרת, שזה לא מעניין אף אחד. ואם יראיתי למישהו, נגיד, מישהו חושב, אז בואו נסתכל איזושהי עסקה גנרית בשוק, נגיד קניות. ויראיתי למודעה של שופרסל, והוא לחץ. זאת אומרת שיש פה איזשהו רלוונטיות אנשים, אנחנו הולכים לפי מה שאנשים מחפשים ורוצים. וככה נקבע את רנק, הוא נקבע לפי כמה, גם כמה אנשים לחצו, וכמה מודעה רלוונטית, וגם איך נראית המודעה. אם מישהו נותן מודעה שהיא צרה ופשוטה, אפשר לחזור אחרי זה למודעות ולראות, אני אגיד את המודעה הראשונה, היא שונה ממודעה שבה מראה לך גם, עבור איזה סייטינגס, לא ניכנס לזה לעומק, אבל היא מראה לך נגיד טלפון, ואיפה המקום נמצא, ומתייחסת, העמודים באתר מתייחסים ספציפית לשאלות ששאלת, וכן הלאה וכן הלאה. והמנגנון הזה בעצם מייצר לנו איזשהו רנקינג. כשאתה לוקחים את המקסימום שהיית מוכן לשים, בוא נגיד 20 שקל, מכפילים את זה בקוולטי סקור שלך, בוא נגיד הקוולטי סקור שלך הוא זה ערך בין 1 ל-10, אז בוא נגיד 4. ועכשיו, היית מוכן לשלם 20, כפול 4, קיבלת אדרנק של 80. בוא נראה מה שאר המתחרים עשו. אם אתה לבד עם עצמך ואף אחד אחר לא רוצה לרוץ במקום הזה, קיבלת את המקום הראשון והיחידי, ואתה תהיה שם. זה כמעט ולא קורה, כי בעולמות האלה יש הרבה מאוד תחרות, ואם אין תחרות, אם אתה מתחרה יחיד, אז אתה תהיה שם גם ככה, אבל יש הרבה מאוד עולמות שהם מאוד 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 תחרותיים. בואו ניקח נגיד עולם של הובלות. בין מובילים, יש שם הרבה מאוד תחרות להיות שם, זה ביזנס. וכך קוראים את האדרנק הזה. עכשיו יש לכם שאלה. אם אמרתי שאני מוכן לשלם 20, כי קיבלתי כל התזכור והגעתי למקום הראשון, האם אני אשלם 20? לא, 20. אמרתי שאני מוכן לשלם 20 שקל לקליק, אמרו לי 100%, ב-20 אתה ראשון. בבקשה, קיבלת. אני אשלם 20? לא. אוקיי, אז פה נכנס עוד איזה משהו קטן, האוקשן, הכל קורה באוקשן, זה קורה אוטומטית כל הזמן, זה נראה לכם כאילו, עכשיו תיארתי פה סיפור,
אבל כל שאתם לוחצים, זה מיד קורא לכל הסרברים, שואל את כל המפרסמים, מי רוצה לשלם כמה, נהיה אוקשן, טה-טה-טה-טה-טה, התמחרות, אופ, מודע. זה הכל קורה ב-0.000 מילי שנייה. ואתה לא משלם בעצם את מה שאמרת שאתה מוכן לשלם, אתה משלם את מה שהבן אדם שאחריך אמר שהוא מוכן לשלם. זה נקרא סדר, second bid auction. זאת אומרת, אנחנו, המערכת לא לוקחת לך את הכסף שהיית מוכן, היא לוקחת את הכסף המקסימה, בעצם המינימלי, בשביל לשמור אותך במקום שרצית להיות פה. נקרא, זה אומר סנט מעל מה שמי שאחריך אמר. אולי זה היה כפה מסובך לכם, אבל מי שזה יהיה, ילך לעולמות של פרסום ושיווק, אני מציע לו להקשיב וללמוד את זה, להסתכל על זה, אבל זה סתם מנגנון. ומה שהמנגנון הזה מייצר, וזה מה שחשוב שתבינו את הקונספט, שהמודעות שלנו, גם המודעות שממומנות, וממנות צמיחה המרכזי, ומה שמכניס לחברת הכסף, הוא לא נקבע לפי כמה כסף, הוא נקבע לפי מנגנון שמייצר רלוונטיות, ערך וכסף. והדרך להשפיע עליו היא לא דווקא להעלות את הבידים שלך, לא דווקא לשלם הרבה, אלא להיות רלוונטי, לייצר אתר רלוונטי. הרבה פעמים אנחנו רואים אנשים שנגיד רצים עם, על מתחרים שלהם, זה רלוונטי מאוד, כי אם אני היום רוצה להתחבר, נגיד, לספת אינטרנט, אני מוכן לשמוע על הרבה מאוד ספקי אינטרנט אחרים, זה רלוונטי אליי. אבל אם אני ספציפית עכשיו מחפש משהו, את הטלפון של משהו, יהיה קשה, לכן אמרתי שקודם לחברת נייקי יהיה מאוד קשה להתחרות בבוסם. הם פשוט יצטרכו לשלם הרבה כסף. וזה לא אליהם שווה, כי אמרנו, לכל קליק הזה, רוב המפרסמים יודעים כמה זה שווה להם. הם יודעים, הם עוקבים אחרי הקליק הזה, דיברנו על דאטה, דיברנו על ביג דאטה. כל קליק הזה, בודקים לאן הוא הלך באתר, לכמה זמן, למה הוא קנה, עד, לא עוזבים אותו עד יום מותו. כי זה בדיוק העולם הזה שדיברנו עליו, העולם החדש שבו תמיד יש מפת שאומר, בעולם הפרסום, אנחנו, חצי מהכסף אנחנו משקיעים, אנחנו לא יודעים לאן הוא הלך, מה הוא עושה, אנחנו פשוט אף פעם לא יודעים איזה חצי זה. הכמות כסף שהולכת איפשהו על, לעולם, ואנחנו לא יודעים מה ההשפעה שלה, היא מאוד מאוד גדולה, ואנחנו רואים את השינוי שהולך, יותר ויותר אנשים מחפשים להבין מה קרה. ודיברנו על דאטה, ודיברנו על גוגל, זה מקום שבו אנחנו מאוד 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 חזקים. זהו, אני רוצה עוד אולי לקניח, כמובן יש לנו, ועוד מוצר ששווה להם גם כן, ב-high level. דיברנו קודם על יוטיוב ועל הפלטפורמה, אני מאמין שאם תיכנסו לעולם הזה כדאי שתכירו טיפה על איך זה עובד. אז דיברנו קודם על החיפוש, בואו נדבר על יוטיוב. אז יוטיוב, כל מה שאתם מחפשים על חלק מהסרטים, עולה פרסומת, יש כמה פורמטים, לא ניכנס למה זה, הפרסומת הכי סטנדרטית היא פרסומת שניתנת לדילוג. אחרי 5 שניות אתה יכול לדלג, ראינו את זה בהתחלה, אתם זוכרים? ששאלתי אתכם מה הקשר בין גייקו לגוגל? אז הפרסומת שראיתם היא כזאת שנבנתה במיוחד לפלטפורמה הזאת. כלומר, don't skip this, לא זוכר, commercial, או don't skip, או על זה, כי already over. ה5 שניות הראשונות הן חינם. סליחה, הן מנטור, אי אפשר לדלג עליהן, אבל אחרי 5 שניות כל אחד יכול לעשות skip. אני מניח שאתם מכירים את הכפתור skip? כמה אתם חושבים אנשים מדלגים? כלומר, אני לא צופה בפרסומת. אני לא צופה בפרסומות. לרב, פרסומות בטלוויזיה אתם צופים או שאתם קמים והולכים? מעבירים הרבה. אז אף אחד בישראל לא צופה בפרסומות, לא בדיגיטל, לא בטלוויזיה, נכון? אנחנו כולנו חסינים למסר. לא. איך אני יודע שלא? כי אנחנו בודקים את זה. וגם כל מפרסם בישראל בודק את זה. אולי אתם לא מבינים שאתם צופים בזה, זה יכול להיות. אולי אתם לא זוכרים שצפיתם בזה, אולי אתם לא... אבל אם אני אשאל אתכם עכשיו, תנו לי בבקשה מותג חיתולים. אני מניח שלכולכם יהיה מותג חיתולים בראש לתת, גם למי שאין לו ילדים, נכון? בואו נראה פה, למי, מי פה רווק? רווק? בלי ילדים? תן לי מותג חיתולים. אגיז. למה הוא אמר עכשיו אגיז? משהו גרם... וראית פעם פרסומת לאגיז? אוקיי. המושג הזה נקרא top of mind. מותגים ומפרסמים, מפרסמים כי העובדה היא... שאנחנו צופים בזה. דרך אגב בישראל שאלת לכם כמה אנשים מדלגים, אז זה מאוד משתנה בין פרסומת. ואיזה פרסומת? אני יכול להבטיח לכם שיש פרסומות שאתם רואים אותן ואתם לא מדלגים עליהן. פרסומות שנעשות טוב, פרסומות שמדברות אליכם, פרסומות שמצחיקות אתכם, פרסומות שמרגשות אתכם. תכף אני אראה לכם כמה כאלה, אני אשאל אתכם אם אתם רוצים שאני אדלג, או שבא לכם לראות את הפרסומת עד הסוף. בואו נראה מה תגידו. העובדה היא, עכשיו בואו נדבר טיפה על המודל. המודל העסקי הוא כזה שבו 5 שניות אתה לא יכול לדלג, אתה משלם רק אם מישהו צפה יותר מ-30 שניות. בסדר? אז מפרסם, כל ה-30 שניות הראשונות הן בעצם חינם.
ובואו ננסה שנייה גם כן להבין איך המוצר הזה עובד ולמה הוא מעניין או איך הוא מעניין. בדרך אגב, המודלים האלה, אני מדבר פה על יוטיוב, אבל הם נכונים להרבה מאוד פלטפורמות וחברות, כי העניין של לתת ליוזר את הבחירה, הוא הולך ונהיה יותר ויותר חזק. זהו, אז יוטיוב הוא באמת מאפשר לנו לעשות הרבה דברים מגניבים והרבה דברים מיוחדים, ובואו אני אראה לכם כמה דוגמאות, ואני גם אנסה להסביר לכם למה הם טיפה שונים ומיוחדים ולמה הם הצליחו או לא הצליחו. אז אם אנחנו שנייה מסתכלים על פלטפורמות דיגיטליות, הן מאפשרות לנו, בעזרת אותו ביג דאטה שדיברתי עליו, בעזרת העובדה שאני יודע אם אני מדבר עם גבר או אישה. עוד פעם, אני לא יודע ספציפית מי את ואיך קוראים לך ואיפה את גר, זה לא מעניין אותי. אבל אני יודע שאת אישה, וכנראה גם יש לך ילדים, ואת מאוד מאוד מתעניינת ב... לקנות אוטו עכשיו. וזה מספיק לי בשביל להראות לך דברים שהם מעניינים ורלוונטיים עבורך. ואז את לא קמה והולכת, אם זה באמת פוגע שם, אז זה רלוונטי. ואם אני אספר לך סיפור מעניין, אם אני אקח ואתקרתי מיכל יושבת פה בחדר, לקחת, נגיד את הדמות של משיח, תמיד מצחיק או מחדד או נוגע, זה מסוג הדברים שאנחנו רואים שאנשים לא מדלגים כי הם אוהבים. ואם ניקח עוד דוגמאות ממפרסמים אחרים בישראל, ואני תכף אראה לכם כמה דוגמאות, אתם תזכרו, תגידו רגע, שנייה, אבל אני ראיתי את זה, זה מצחיק. או ראיתי את זה כי זה בדיוק מה ש... זה מה זה נכון, זה בדיוק זה. או אני בדיוק צריך את זה. והדבר האחרון זה לייצר אינגייג'מנט, לייצר איזושהי חוויה אצל הבן אדם שהוא יזכור. ואז פעם הבאה שאני אשאל אותו מול אותו מדד בסופר, איזה חיתול אתה רוצה? הוא יזכור שהחיתול הזה הוא יותר רלוונטי אליו בגלל ש... תשלים. אז בואו נתחיל שנייה, בלי דיברתי קודם על מגן תחתון ועל... על שמפו, בואו דווקא כן ניקח מותג גברי שנקרא מיליון דולר שייב קלאב. מכירים? מישהו מכיר? דווקא הבאתי משהו מארצות הברית פה. איזה בחור הקים חברה שאומר, אני הולך אחרי הכי גדולים, ג'ילט, פרוקטר. זה מפרסם כנראה אחד הגדולים בעולם מלוח גדול. והוא צריך לשבור בעצם, להגיע לאנשים, להגיד להם, חבר'ה, יש לי אחלה מוצר, בואו תשתמשו בו. הקונספט מאוד פשוט. סכין, חד פעמי, שולחים לך אותו הביתה, אתה מתגלח, ואתה לא צריך עכשיו לשלם כמה עולה סכין גלוח בישראל, אני יודע, 90 שקל? ולא עושה פרסומת, והפרסומת הזאת הייתה, דרך אגב, החברה נמכרה מאז ליוניליבר בכמה מיליארדים, ובואו נראה את הפרסומת שנייה, ותגידו לי מה אנחנו נדלג עליה או לא. Hi, I'm Mike, founder of DollarShaveClub.com. What is DollarShaveClub.com? Well, for a dollar a month, we send high-quality razors right to your door. Yeah. A dollar. Are the blades any good? No. Our blades are f***ing great. Each razor has stainless steel blades and aloe vera lubricating strip and a pivot head. It's so gentle a toddler could use it. And do you like spending $20 a month on brand name razors? 19 go to Roger Federer. I'm good at tennis. And do you think your razor needs a vibrating handle, a flashlight, a back scratcher, and 10 blades? Your handsome-ass grandfather had one blade and polio. Looking good, Papa! Stop paying for shave tech you don't need. And stop forgetting to buy your blades every month. Alejandro and I are going to ship them right to you. We're not just selling razors, we're also making new jobs. Alejandro, what were you doing last month? Not working. What are you doing now? Working. I'm no Vanderbilt, but this train makes hay. So stop forgetting to buy your blades every month and start deciding where you're going to stack all those dollar bills I'm saving you. We are DollarShaveClub.com, and the party is on. תחשבו עכשיו שפרסומת כזאת נופלת על גבר, בן 16, 17, או כשמתחיל להתגלח או שמתגלח, ותשאלו אתכם האם זה מעביר את המסר בצורה יותר טובה. תזכרו עוד שני דברים. אחד, זה שהפרסומת הזאת, שהיא פרסומת, היא לא מוגבלת לאיזשהו ברייק. היא יכולה להיות עכשיו 4 דקות, 5 דקות. אתה מספר סיפור בעצם, הוא מספר לנו סיפור. עוד פעם, אנחנו בתור אנשי שיווק, חונכנו, כך עוד אני למדתי, אתה צריך להכניס את המסר שלך ב-30 שניות, ומסר אחד. אנשים לא מסוגלים להבין הרבה דברים. מסר אחד, וזה לכולם, זה לא משנה אם אתה גבר, אישה, כי המוח שלנו לא מסוגל לקלוט הרבה מסרים. ואז התחלנו
כל פעם לדבר, להגיד, יתרון אחד, מחיר. או למה זה יותר טוב כי זה סופג. או למה זה יותר טוב בגלל שזה לכל הלילה. ופתאום עכשיו אנחנו מגיעים לפלטפורמות ולעולם שמאפשר לנו לדבר דקה וחצי, דקה חמישים. כי ברגע שבן אדם החליט שהוא צופה בזה כבר, אז הוא צופה בזה, הוא כבר לא מעביר. היה לו את האופציה להעביר, הוא בחר לא להעביר. ושילמת רק על מי שצפה. אז זו דוגמה אחת. בואו נראה את הדוגמה של גג, למרות שהיא דוגמה מצוינת על בחירת זמן. אני רוצה לראות לכם דווקא דוגמה אחרת. מכירים אותו? כן. אוקיי. אז חברת נטפליקס נכנסה לאוסטרליה והייתה צריכה להשיק את נטפליקס באוסטרליה. בדרך כלל אנחנו רואים בהשקות, בכלל בעולם של כולנו, השקה זה משהו ענק, בלון, ואתה עושה רעש מטורף. והאלמנט של האותנטיות, או של מה באמת, איך אני והמוצר מתחברים, הוא קצת נעלם היום. ואנחנו רואים שיותר ויותר חברות דווקא תופסות כיוונים אחרים, כיוונים של לדבר מאוד בגובה העיניים, מאוד אותנטי, להצחיק, לספר סיפור, כמו שדיברתי קודם. בואו נראה דוגמה, דווקא מאוסטרליה, על השקה של נטפליקס שם. Optus approached me and asked me to do an advert telling Australia that they're getting Netflix. I said, I'd need like a shed load of cash, like seriously mental money. They went, okay. I said, I don't want to put any effort into it. I want to do it sitting down. They went, okay, can you at least, you know, big up the product a bit? I went, not really. No, I don't know about it. I've never heard of Optus. They said, we're not happy with this as an advert. I went, it's too late. You've paid me, I've spent it. Use this if you want. They use it. אז בעצם אולי הדוגמה או מה שאנחנו מתחילים לראות זה בעצם שלושה דברים. אחד, זמן הוא כבר לא הפקטור הכי משמעותי, אתה לא צריך לדחוס את המסר שלך לזמן. דבר שני, אם אתה מדבר לקהל שהוא רלוונטי אליך, אתה יכול לדבר על מה שמעניין אותו, אתה לא צריך להיות ממוקד במסר אחד. והדבר האחרון זה שאתה יכול להיות הרבה הרבה יותר באותות, הרבה יותר נועז, הרבה יותר שונה, הרבה יותר מיוחד, כי אתה מדבר לקהלים. אז כמו שהפרסומת הזאת שראינו, אולי היא לא מתאימה לסבתא שלי שרוצה להתחבר. אבל יש, היופי זה שאני יודע מי הקהלים ומה מעניין אותם, ותחשבו שפתאום אני יכול עכשיו להראות פרסומת שונה לקהל שכבר התחבר, ואני רוצה להסביר לו על המוצר, לבין מי שמתעניין. כל העולם הזה של שימוש בדיגיטל בתור פלטפורמה להעברת מסרים ופרסום משנה הרבה מאוד מהחוקי פרסום הישנים שהיינו רגילים אליהם. בואו נקלח בפרסומת אחת האחרונה מישראל, אני מניח שראיתם אותה דרך אגב, וצריך לראות? של מילקי? בואו נראה אותה בכל זאת, כי היא מגניבה. ברוכים. זה המון, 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 המון. ברוכים עמית. הברוכים המתענקים. עזבו הכל. שכחו כל מה שידעתם על מעדני חלב. עצמו את העיניים ויזכרו באהבה הראשונה שלכם. אבי! בשיחה הראשונה שלכם. אמת החובה. חובה עלייך שאת אוהבת אותי. מה? יחזו בהרגשה הזאת. סדרן למעלה חמש. זה הרגע שלכם. הוא מגיע לכם. תודה רבה! אחרי שהקטנים נרדמו, לילה טוב גבר, חפרת, פרגנו לעצמכם, יש לי לב זכה, ופיתחו את הראש. מה קורה? הרימו את המילקי מוס, קרחו בעדינות את אריזת המעדן. כל השלם הזה, כן? אני לא פותח את זה עכשיו. ממש. מה אני עושה איתו? עזוב, מעריץ. מעריץ של מה? של הסופר? מעריץ של הסופר. חמוד! חמוד! עכשיו, כל מה שעוד עד לעשות, הוא לבחור אם להתחיל במוס המפנק, או בקצ... רבית? מה?
לא, לא רפית. לא רפית. חדש, מילקי מוס. יגאל? שפרסומת הייתה נראית כמו, זה שונה לגמרי. הקצב פה הרבה יותר איטי, הזמן הרבה יותר רחוק, הבדיחות הראשונות. והדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו לפני שנסיים, זה באמת, כי דיברנו על ביג דאטה, ודיברנו על מידע, ודיברנו על רצון לסדר אותו, בכל הפלטפורמות האלה היום, ובטח שביוטיוב, אתה יכול לשבת ולראות בדיוק, וזה מה שאתם צריכים לעשות. מה עניין, מה ריגש, מה צחק, מתי אנשים דילגו, מתי אנשים סגרו, מתי, מי אמר קודם, אני קם ואני עובר ערוץ, אז כשאתם קמים ועוברים ערוץ אצלנו, אנחנו יודעים את זה. ולא רק יודעים את זה, אנחנו גם לומדים מזה. ומסתכלים ואומרים, למה עברת ערוץ ומתי, ועכשיו אותו בעל, אותו מפרסם, אותה סוכנות, יכולה לקחת ולתקן את הדברים בהתאם לזה. כי אם בשנייה מסוימת זה יפסיק להיות מעניין, אז הם יכולים מיד לתקן את זה ולשנות את זה. לא צריך לנחש. אז זהו, אז התחלנו עם גקו, אני גם אסיים איתו. דיברנו על מה אנחנו עושים, מסדרים את המידע בעולם, למה אנחנו עושים את זה, או איך אנחנו עושים את זה. אנחנו רוצים לקחת קודם ולייצר דברים שכולנו רוצים להשתמש ויהיו טובים. אנחנו רוצים לעשות דברים גדולים ודברים שישנו את העולם שלנו. אנחנו מתפרנסים בעיקר מפרסום, וגם את הפרסום אנחנו רוצים לעשות אחרת. אנחנו רוצים לעשות אותו קודם כל ידידותי למשתמש, להראות לכם מסרים שרלוונטיים ומעניינים אתכם, כדי שתחזרו. אנחנו מנסים לעשות את זה בהרבה מאוד פלטפורמות. והראיתי לכם היום שתיים, אבל יש המון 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 מקומות שבהם אנחנו נפגשים באנשים. וזהו, העולם הזה נהיה הרבה יותר מסובך, אז כל מי שהולך להיכנס אליו, אני לא יודע כמה לכם, כדאי שיבין שזה לא... אתה חייב להיות סופר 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 מקצוען היום, כי אתה נמדד בכל דבר. זהו, שאלות? מה, איך אתה... כן. תודה רבה לאור, כן אור, כן, כן, זה... טוב, תודה רבה על ההרצאה המעניינת, מרתקת. יש כל כך הרבה עוד מה ללמוד ולהרחיב. אני רוצה דווקא להתחיל ממקום, לפני שנגיע עוד פעם לשיווק ופרסום, לשאלה שבטח אתה נתקל בה הרבה, והזכרת אותה בעקיפין, אתה מדבר על גוגל, Do No Evil, כל טוב וזה, ואז עולה תמיד השאלת הפרטיות. איפה זה פוגש את האנשים, מה קורה לפרטיות, ואם היא נעלמה, שזה כמו שקורה כמולם אומרים שהיא נעלמה, אז אולי באמת צריך לוותר עליה. טוב, אז נושא הפרטיות הוא נושא מאוד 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 גם מורכב וגם חשוב לנו, והוא גם אישו מאוד מאוד גדול, כי הוא מאוד מאוד מטריד אנשים. האם יודעים עלינו הכל? האם עכשיו אנחנו חשופים שם, כאילו... אם חיפשתי טיסה ועכשיו אני אקבל פרסומת לטיסה, אז מה עוד קורה? ואני אגיד על זה שני דברים. דבר ראשון, גם בעולמות של הפרטיות, כמו בעולמות של המוצרים שלנו ושל הפרסום, אנחנו מאוד מאוד שקופים. ואתם יכולים להסתכל בכל דפדפן שלכם, בכל מהמחשב ועד הפלאפון, לראות בסטינג, מה הפרופיל שלכם, מה גוגל יודעת עליכם, מה היא אספה, איזה מידע. אתם יכולים דרך אגב לחסום את זה גם שלא ידעו. זאת אומרת, אתם לא חייבים שיאספו את המידע הזה עליכם. עכשיו בואו נדבר על אותו מידע בעצם. מהו המידע שאוספים? הדבר שהוא מעניין ורלוונטי ומשתמשים בו הוא בעצם פאטרנים. זה לא אישי, זה להבין באופן כללי התנהגות. וזה איפה אתה גולש, לצורך העניין באיזה מקומות, ואיזה...
איזה מוצרים אתה מחפש, בדיוק בשביל להתאים את הפרסום למקומות האלה. עכשיו, החדשות הטובות, שאתם יכולים להסתכל ולצאת ולמחוק את זה או להבין, אני מניח שאם אני אסתכל עכשיו בדבדבן שלי, אני אראה גבר, פחות או יותר בגיל 40, שמתעניין בספורט וככה וככה, זה די טריוויאלי ופשוט. החדשות הרעות הוא שגם אם לא יאספו לכם, עדיין אתם תראו פרסומות, הן פשוט יהיו פחות רלוונטיות אליכם. זאת אומרת, עדיין בסרצ' יש את החיפושים, ועדיין ביוטיוב אתם תקבלו את הסרטים, ועדיין בכל אתר אתם תראו את הפרסומות, פשוט הן יהיו פחות רלוונטיות לכל אחד. רוב האנשים דרך אגב, אין להם, הם לא, מה שנקרא unknown, הם לא חסומים כי זה משרת אותנו. המידע הזה הוא בסוף מנגיש הרבה מאוד מהשירותים ומהדברים עבורנו. עכשיו אני אדבר... אתה יכול להגיד שהצעירים מהשיחות שלי עם הסטודנטים, אצל הצעירים זה בכלל אין ערך כזה פרטיות. זאת אומרת, בגדול, זה בסדר, זה משרת אותי, אז הכל בסדר, אז אין... כאילו זה לא פוגע לי באמת בפרטיות והכל בסדר. כן, גם השאלה אותם, אם אתה תסגור לצורך העניין את ה-GPS שלך, אז אתה לא תוכל להשתמש ב-Waze נגיד לצורך העניין. זה פועל יוצא הדברים האלה. הפרטיות היא נפגעת בשביל לייצר לנו את החיים קלים יותר. היא לא נפגעת בשביל שיקחו אותה וימכרו אותה עכשיו. זה לא... הפחד הזה הוא... דרך אגב, אני אגלה לכם עוד סוד. אם תסתכלו על עוד תעשיות, דווקא לא תעשיית האינטרנט, אתם גלו שהפרטיות שלכם היא נפגעת בהרבה מאוד מקומות. בהרבה מאוד מקומות, אבל זה משרת אתכם. זה קצת כמו שתגיד לרופא, אני לא יכול להגיד לך כי הפרטיות שלי תיפגע. יש פה איזשהו דיסוננס. טוב, זה באמת אפשר לפתוח את זה, ואם הזכרת העניין של סודיות רפואית ורפואה, זה בכלל, אז אם חברות ביטוח ירצו לבטח חלק מהאנשים, יש פה הרבה מאוד שאלות. לגמרי, לא, לא, לא ניכנס לכל זה, נחזור לעולם השיווק והפרסום. הראית גם את מרק צוקרברג על המסך, זה יפה שבמצגת של איש גוגל יש גם... גם לי יש פייסבוק. יש גם פייסבוק, אנחנו יודעים שיש תחרות, אז מה אתם יודעים לעשות יותר טוב או אחרת מפייסבוק? אני אדבר קודם כל אולי לא מה אנחנו יכולים לעשות יותר טוב, אלא מה אנחנו עושים טוב. כי אני פחות רוצה להתייחס להשוואות. אני אגיד שני דברים. גוגל היא לא אתר. זה לא שאתה נכנס עכשיו ומה שנקרא פאבלישר, זה לא שאתה בא למקום אחד. לגוגל יש הרבה מאוד מוצרים והרבה מאוד טכנולוגיות שעוטפות אותך בהרבה מאוד מקומות. היא חברת חומרה, יש לכם, לא יודע לכמה אנשים יש פה מערכת הפעלה של אנדרואיד או פלאפון של גוגל. והיא מייצרת פלטפורמות וידאו וחיפוש ו-GDN ומכוניות ומשקפיים ודאבל קליק וקלנדר, זאת אומרת, אנחנו לא מסתכלים על עצמנו בתור מקום אחד שבו אתה עושה משהו ספציפי, אלא משהו הרבה יותר גדול. והשוני הוא בולט בהרבה מאוד מקומות, הוא הכי קל לקחת את זה למקומות של למה לפרסם בגוגל, יותר טוב לפרסם במקומות אחרים, אבל זה הכי קל, וזה גם די ברור. אתה משווה את הבוחן, את הבוחן, ואתה רואה את זה. דווקא יותר מעניין להבין שההסתכלות שלנו היא, גוגל היא חברת טכנולוגיה. היא מסתכלת את עצמה ככזאת. זה מה שהראיתי ודיברתי על הפרסום, זה... בגוגל ישראל עובדים 700 איש בערך, אולי 50 מהם מתעסקים בפרסום. את רוצה להשלים את השאלה? את האמת, לי יש שאלה קצת אחרת. הפייסבוק, כן. אני יכולה להגיד מהניסיון שלי שהקשר שלנו, של סלקום עם גוגל, הוא מאוד חזק, מאוד נכנס לרבדים יותר עמוקים מהפרסום נטו. אני חושבת שזה גם התפיסה של גוגל, את השוק בישראל, את מידת העוצמה שהם מייחסים לקשר הזה, הם עובדים בזה, הם משקיעים בזה. אני מודה שאני חשה את זה הרבה פחות מפייסבוק ישראל. אני חושבת שהגישה שלהם לתעשייה בישראל קצת שונה, ואני חושבת שעוצמת ההשקעה של גוגל היא באמת יוצאת דופן, זאת אומרת, זה אני אומרת מהפוינט אוף יו שלי כמפרסם. אבל השאלה שרציתי לשאול את אור, יש פה המון חבר'ה צעירים שמחפשים את דרכם וחלקם גם יגיעו לעולם הדיגיטל. איך מתחילים? מה לומדים? אני יודעת שאתם מייצרים כל מיני הכשרות. אני חושבת שיש פה עולם מטורף וכולם צריכים להבין שלשם זה הולך. אז מה ההמלצה שלך? אז קודם כל זו שאלה טובה, ואני יכול להגיד שאני באמת הרבה מאוד אנשים גם שואלים ופונים אליי, ואני גם מאוד שמח לעזור איפה שאפשר. אני אגיד שגם פה יש חדשות טובות וחדשות רעות. החדשות הרעות, דווקא ואני אתחיל איתן,
זה שאין לכם, כל מי שרוצה להיכנס לעולמות האלה אין לו ברירה אלא להיות מקצוען בזה, כי היום, וזה בטח את יודעת יותר טוב ממני, כל בן אדם שמתחיל לעבוד בכל אחת מהחברות האלה חייב להכיר גם את הנושא הזה. מנהל שיווק היום או סמנכ"ל שיווק שלא מבין בזה, יש לו, חסרה לו רגל. חסרה לו רגל, כי זה ערוץ הפצה וזה ערוץ מכירה, וחייבים, חייבים, חייבים להכיר את זה. החדשות הטובות זה שקל מאוד ללמוד את זה. זה נמצא באינטרנט. זה זמין, זה מידע שלא כמו לימודים מסורתיים בהרבה מאוד מקומות, אתה חייב ללכת וללמוד, זאת אומרת, זה תמיד טוב לשמוע, אבל אתם, מי שזה מעניין אותו, יכול לעשות הרבה מאוד מהלימודים בעצמו. גוגל מאפשרת ללמוד את כל אחד מהדברים, לא סיפרתי לכם פה אף סוד. כל אחד מהדברים שסיפרתי זמינים ונמצאים, תעשו גוגל, תרשמו, קורס אדוורדס בסיסי. שיעור הראשון יסבירו מה זה מודעה, כמו שהסברתי לכם. שיעור שני, מה זה אד סקור, אד קואליטי. וגם המתחרים שהזכרת עושים את אותו דבר. המידע הזה הוא לא מידע שהוא מסתירים אותו, להפך. וכנ"ל גם הנישות היותר קטנות, אם תלכו לכל החברות קידום תוכן, גם מאמרים והמון המון מידע. ומה שאני מציע לכם לעשות, אם מי שכן רוצה להיכנס לעולמות האלה, זה קודם כל ללמוד את זה ולהכיר. והדבר השני, קל מאוד לקבל היום יתרון בזה. קל מאוד לבוא ולהיות הבן אדם שמבין הכי טוב באנליטיקס. כי אין הרבה אנשים כאלה. החברות פרסום זה אחד המקצועות הכי מבוקשים היום. כל אחת מחברות המדיה הגדולות בישראל, תסתכלו מה הם מחפשים, הם מחפשים אנשי, הם קוראים לזה אנשי PPC, אנשי גוגל, אנשי פייסבוק, אנשים שיודעים לעבוד עם טאבולה. זה מה שמחפשים, אלה המקצועות, כבר פחות מחפשים אנשי מדיה מסורתיים. הם פחות מגייסים. הדברים האלה דורשים כוח אדם מאוד מיומן, מאוד אנליטי, ויש ביקוש עצום, עצום, עצום. אני מקבל, באמת, אני חושב טלפונים, לפחות פעם בשבוע, אם אתה, אני יכול להמליץ על מישהו שתותח בתחום הזה. עכשיו, מה זה להיות תותח בתחום הזה? לא מדובר פה בלימודי רפואה. לשבת בבית חודשיים וללמוד, לקחת קורס בדיגיטל או שני קורסים בדיגיטל, ולהתמקצע ולקבל טיפה ניסיון. הייתי שואל את השאלה הזאת, מחזיר לך, אם היה לך בא היום מישהו, דופק לך במשרד ואומר, תקשיבי, מיכל, אני מומחה אנליטיקס, מספר 2 בישראל, ואני מבין ל-PPC. לא היית לוקחת אותו לעבודה אצלך? דבר ראשון, למנהלת שיווק דיגיטל זה בדיוק הפרופיל שחיפשנו, וכן, לשם הולך העולם, אין ספק. אני חושבת שהדאטה וניהול הדאטה ויכולת לייצר אנליזה זה שבמשחק היום, ומי שלא ידע לעשות את זה לא יהיה בעולם השיווק. אני נפתח את זה קצת לשאלות שלכם לפני שנסגור. רצית לשאול, חיים? לא, היא לא שרלטנות בכלל. נחזור על השאלה. אני אחזור. בעצם דיברנו קודם על מודעות, מה שנקרא אורגניות. התוצאות, שאם עכשיו אנחנו נחפש, מה שמופיע. לצורך העניין, בוא ניקח, נגיד, אם מישהו יחפש עכשיו, לא ניקח דווקא מותג, ניקח בן אדם. מישהו יחפש ביבי נתניהו. מה תהיה התוצאה הראשונה שתעלה בגוגל? אם תשאלו, או כל פוליטיקאי אחר, הוא ירצה שיעלה שם כתבה מפרגנת, שמסבירה למה הוא עושה דברים הכי טובים, ולא המודע שמסבירה למה הוא עושה ככה וככה וככה. האם אפשר להשפיע על זה? זה בעצם הייתה השאלה. אז קודם כל הדבר הזה, ברור שאפשר להשפיע עליו, כי הוא נגזר מאיזשהו אלגוריתם עם חוקיות. הדרך להשפיע היא להבין מה מניע את המערכת. מה שמניע את המערכת זה לייצר רלוונטיות. כלומר, אם אני היום מחפש פיגוע בברלין, ותראה לי פיגוע מלפני 50 שנה, זה לא רלוונטי, היה אתמול פיגוע, אני רוצה לראות אם הדרך להשפיע היא לחשוב בכיוונים האלה. יש חברות שעושות את זה, אנחנו בגוגל לא מתייחסים לזה בכלל, זאת אומרת, התשובה הרשמית היא שאין לי שום כלים לתת לך לעזור לך לעשות את זה. אני כן אגיד שהמילה רלוונטיות היא הדבר הכי משמעותי פה, ואם אתה רוצה להופיע שם, אתה חייב להיות רלוונטי. יש הרבה מאוד דרכים לייצר את הרלוונטיות הזאת, אם זה בעזרת תוכן, אם זה ובאמת מיכל כנראה יודעת לעשות את זה אפילו יותר טוב. אני אגיב, כי אור קצת דב גבולות בנושא הזה. כל חברה שמתמחה בקידום בגוגל בצורה ממומנת, יש לה חטיבה שלמה שמתעסקת בקידום אורגני, זה נקרא. זה עבודה סיזיפית, כל ארגון, כל עסק, כל פוליטיקאי, כל סלב עובד בזה. שום דבר אורגני הוא לא אורגני. זה מה שאני יכולה להגיד לך בצורה מאוד חד משמעית. השאלה השנייה זה כמה, אתה יודע, אתה מתמחה
יש המון, תראו, בעיניים של, בוא ניקח, אתה יודע, זו שאלה מאוד מאוד גדולה וטובה, ובוא ננסה להסתכל עוד פעם על דוגמה כדי לנסות להבין את ההתנהגות. אז קודם כל זה מאוד מאוד מטריד אותנו, ואנחנו משקיעים בזה המון. בכלל, בכל הנושא הזה של, דיברת גם על פרטיות, ומה אנחנו מאפשרים, למי לראות, ולמה. אם ניקח שנייה את יוטיוב, כי זה ידגים את כל השאלה שלך, יוטיוב נוצר כפלטפורמה. החזון של גוגל היה להיות פלטפורמה, לאפשר לכל מי שרוצה לקחת תוכן ולשתף אותו, ולכל מי שרוצה לראות תוכן, לצפות בתוכן. ומהר מאוד גילינו שאנשים גם מעלים תוכן שהוא לא כל כך נעים לצפייה. פורנו. אלימות. סרטים, באמת, אני אומר לך, אני לפעמים רואה דברים שאני אומר, כאילו... רגע, אבל אמרנו קודם שזה צריך להיות פתוח לכולם, ומה התפקיד שלנו? אנחנו צנזור? אנחנו עכשיו נתחיל לצנזר את זה, כן? וזה שם אותנו בהרבה מאוד... אתם מתבקשים לשבת עוד דקה וחצי, בבקשה. זה שם אותנו במקומות מאוד מאוד מורכבים. אז התשובה היא גם כן מורכבת. זאת אומרת, יש החלטות שאנחנו שמנו בדיוק בשביל להיכנס למקום החברתי הזה. אתה לא תראה, נגיד, פורנו ביוטיוב. לא תראה פרסומות לשום דבר שהוא, נגיד, מאוד מאוד מתרחקים. גמבלינג, סמים, כן, זה ברור, אבל סיגריות. זאת אומרת, יש לחברה אחריות חברתית מאוד מאוד גדולה, שהיא הרבה פעמים לא מסתדרת דווקא עם החשיבה הכלכלית. וכאן המקום להגיד שיש הרבה מאוד דברים שנגיד, מה שבעינינו נתפס פה בישראל כפורנו, במדינה אחרת הוא לא. וגם הפלטפורמה מתאימה את עצמה בדיוק בצורה הזאת, אבל כן, יש הסתכלות מאוד מאוד גדולה, וגם אנחנו מתחבטים בשאלה מה המקום שלנו. היום הרבה אנשים מכנים את גוגל השומר, השוטר של האינטרנט, כי אנחנו מחליטים מה נמצא ומה לא, אנחנו מעדיפים להיות פלטפורמה ולא דווקא במקום הזה. טוב, אנחנו נסגור את המפגש המעורר מחשבה הזה. תודה רבה לאור ליפשיץ, ואני אשמח לגלות את האני העמוק שלי. אני מבין שגוגל יודעת לגלות לכל אחד מאיתנו מהו האני העמוק שלך, אז אני אשמח לגלות את זה בגילי המתבגר. תודה רבה.